אפליקציית הבינלאומי הכוללת רדאר ההשקעות. מערכת מתקדמת הסורקת את שוק ההון 24/7 ושולחת לך עדכונים רלוונטיים לתיק ההשקעות שלך. זה לא השלט שביקשנו. למה התלף? זה תוספת קטנה שלי. הרי ידוע שהתלף הוא יורק רדאר עם קווים כאלה של וי-פיי כדי לראות את החושך. למי זה ידוע? מה? ערן! מבלי לחשוב, מה אומר לך התלף? מחרות, ערפדים, עכבר שאף... במילה אחת רדאר. התלף זה חיה מתוקי, חיה פיקחית, קריזמטית, לארג'ית, שנונה. לא סתם התלף נחשב למלך הציפורים. התלף זה יונק. כשהוא תינוק הוא יונק מטל, כשהוא גמול הוא ציפור. טוב, איתן, אנחנו לא מעוניינים. תקשיבו, אתם סתם בדעה קדומה. ברגע שתפגשו... לא! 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 תביא שזיף, שזיף, זה התלף פירות. חפשו את הבינלאומי בחנויות האפליקציות ותיהנו מרדאר השקעות ומשירותים דיגיטליים מתקדמים נוספים. אז מה אתם אומרים על השלט? אוהבים, לא אוהבים? אין לי רדאר לקרוא את המחשבות שלכם. לא! לא!